היי, כאן דיאנה רז, מומחית ליצירת זוגיות, ואם זו הפעם הראשונה שאתם צופות בי, אז נעים מאוד. לאחרונה חברה טובה שלי, דנה, התחילה מערכת יחסים חדשה. נפגשנו לקפה והיא שיתפה אותי בכל המחשבות וההתלבטויות שלה בתחילת הקשר שלהם. בשיחה עלו הרבה נושאים שמעסיקים כל בחורה בתחילת קשר חדש. את חייבת לראות את זה. יואו, את לא מבינה, סוף סוף אחרי איזה 15 דייטים מצאתי גבר שהוא בול בשבילי. אין, הוא ממש מרתק, הוא מתעניין בי, הוא מזמין אותי למסעדות, הוא משלם עליי כמובן. אין, הוא ממש ג'נטלמן. אז למה קראת לי שניפגש עם הכל בסדר? כי שוב אני לא מצליחה להבין מה הכוונות שלו. את זוכרת שהכרתי אותו עד ואמרתי לך, זה? אוי, כמה שאני זוכרת אותו. אני כבר צריכה לצאת לדייטים. בכלל חשבתי שאולכת לקבל דבר. זבל, איזה זבל, למה? למה אני? למה? אני שונאת אותך, שונאת אותך. אז מה הבעיה עכשיו? הבעיה היא שאני לא יודעת אם הוא רוצה קשר רציני או שהוא מחפש סתם עוד איזה סטוץ. יו, דיאנה, זה היה יכול להיות מה זה קל אם הייתי יכולה להיכנס לו לראש ולקרוא את המחשבות שלו. ככה הייתי יודעת איך הראש שלו עובד. בטח שאת יכולה לדעת. תראי, לגברים יש שתי רשימות. הרשימה של הרצינית והרשימה של החד פעמית. ואם תקדיש לזה קצת תשומת לב, בגלל שהם גם מפזרים המון המון רמזים, את מהר מאוד יכולה לדעת מה הכוונות שלו אלייך. מה? איך? יש סימנים ברורים לדבר הזה, ומאוד קל גם לזהות את זה. למשל, בדייט הראשון, לאן הוא מציע לך להיפגש? אם כבר בפגישה הראשונה הוא מציע לך שתכיר את כישורי המטבח שלו, כי הוא מכין לך ארוחה לאור נרות, סביר להניח שהוא משתוקק ליותר מסתם אודישן בתוכנית מאסטר שף. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. בית זה מקום מאוד אינטימי, והאפשרות לעבור לחדר השינה או לספה בסלון מאוד מהירה. הפגישה הראשונה חייבת להיות במקום ניטרלי. רוב הגברים יציעו לך קפה, רק כדי לבדוק את השטח. אם הוא משקיען אמיתי, הוא יזמין אותך לארוחה במסעדה טובה. אם הוא רומנטיקן, הוא יציע לך פגישה על שפת הים, בשעת שקיעה. שפת ים, כן? לא צוק מבודד. אם גבר רואה בך פוטנציאל למערכת יחסים, הוא פשוט ישקיע בך בדייט בחוץ ולא אצלו. תגידי, ומה אם הוא מנסה להכניס אותי למיטה כבר בדייט הראשון? תראי, אם את מרגישה לא בנוח לשכב איתו בדייט הראשון, כי את לא מכירה אותו מספיק ואת גם נותנת לו להבין את זה, וכל מה שמעניין אותו בערב הזה הוא להכניס אותך למיטה, תסיקי את המסקנות שלך לבד. בכלל, הרי כל גבר עומד לשכב איתך כבר בערב הראשון, במיוחד אם הוא נמשך אלייך בטירוף. אבל אם הבחור הזה רואה בך פוטנציאל למערכת יחסים רצינית, הוא ייקח את זה קצת יותר לאט, כי הוא בעצם מפחד לאבד אותך. ואני עוד חשבתי שהוא לא נמשך אליי באותו ערב, כי פשוט לא שכבנו. ואת לא מבינה, עוד דפקתי לו כזה מיני. עכשיו, צריכה לשים לב מתי הוא מתקשר אלייך. כן, את יודעת מה? באמת מה הקטע עם הטלפונים? כי חלק מתקשרים אליי בשעות ממש ממש מוזרות. אם הוא בדרך כלל מתקשר אלייך בשעות מאוחרות, ממש קרוב לחצות, בדרך הביתה מאיזה בילוי בפאב עם החבר'ה, ואומר לך, אני רק קופץ לקפה, תביני את הרמז. סתם, נראה לך קפה. קולים תודלק, מסטול מאלכוהול. קפץ ישר למיטה. אחד שמתקשר אלייך בשעות ממש נורמליות וקובע איתך מראש, הוא בעצם לא רוצה לפספס אותך. זה הבחור היותר רציני. יואו, זה לא רציני, ידעתי, אוף. לא כל כך מהר, את פוסלת אותו על טעות קטנה. תבדקי למשל אם אפשר לקבוע איתו מראש. אם הוא תמיד עסוק, טרוד, מלא בעבודה, ואין סיכוי שבחיים תדעי מראש מתי אתם נפגשים, הוא מזמין אותך לצאת ממש בהתראה של כמה שעות, כנראה שהיו לו תוכניות אחרות שהתבטלו, שהוא סתם היה לו משעמם. בקיצור, את לא בדיוק בראש סדר העדיפויות שלו. אבל אם את מספיק חשובה לו, הוא יכניס אותך בתוך התוכניות שלו, והוא גם ידאג שאתם תקבעו מראש, ככה, את יודעת, מפחד לפעמים שלא תבלי עם גבר אחר. רגע, ומה לגבי הזמן שהוא נשאר אצלי? או, גם זה משהו מאוד חשוב. אם הביקורים שלו קצרים וקולים, והוא ככה מגיע מאוחר בלילה ומתעופף לו מוקדם בבוקר, זאת לא מערכת יחסים ולא משנה מה הוא אומר לך, וגם מה הוא מבטיח לך. באותה נשימה, תחשבי, הוא מקפיד לבלות איתך בסוף השבוע. העניין הוא שסוף שבוע זה זמן מאוד מיוחד לבילוי משותף, במיוחד כזוג, אבל אם הוא לא התנמצא איתך באופן קבוע והוא אומר לך, זה היום היחיד שלי בתור משפחה, ורק אז אנחנו יכולים להיפגש,
תבדקי שוב את מה שאת קוראת לו מערכת יחסים. טוב, תראי, בינתיים אנחנו מכירים 3 שבועות, ובשני סופ"שים האחרונים היינו ביחד. מעולה. בוא נסתכל קדימה. כשתצאו כבר חודשיים, תבדקי. את מכירה את החברים שלו? או שהם תמיד מבלים לבד בתירוצים של... אין על החברים שלי. סוף שבוע הבא, הם במילואים. כולם. צו 8. אפשר בכיף דאבל דייט. אבל הם בדיוק בסדנת ויפאסנה, במנזר, בטיבט. חבר אמיתי, אין משהו שהוא לא יודע עליי. אני מכיר אותו מגיל 0, את חייבת לפגוש אותו. הוא ישמח לארח אותנו בבית שלו גם, באוסטרליה. הם אנשים מקסימים, באמת, אבל מאז החרם שעשיתי עליהם בכיתה ה' לא יצא לנו להיפגש. הוא בעצם מעביר לך מסר אחד, שהוא לא מתכוון להכניס אותך לחיים, או שהוא בעצם מתבייש בך. כן, את יודעת מה? זה בדיוק מה שהאוהד היה עושה לי, חתיכת בן ש... אמא שלו מות... והוא חתיכת ב... קטן ומסכן. זה מה שהוא. טוב, תעזבי אותו עד עכשיו, תתרגזי בחדש. לפחות הוא נראה טוב. כן, הורס, הורס, יואו, את לא מבינה? כן, כן, שמענו על ההורסים שלך. טוב, עזבי, בואי נמשיך. למה בעצם זה ממש חשוב שהוא יכיר אותך לחברים שלו? העניין הוא שגברים הם מלא אגו ותחרות בצורה שהיא פשוט לא נורמלית. הם תמיד אוהבים להתלהב בפני החבר'ה, יש לי בחורה אחותי, תראו את מי מצאתי, תראו על מי נפלתי. זה אומר שאם הוא רציני לגבייך, הוא מה זה יגע, הוא ממש ירצה שתכירי את כולם. כשהוא מציג אותך גם לפני החברים שלו, זה אומר שהוא לא מתבייש בך. וזה גם אומר שהוא לא משאיר אותך מאחורי הקלעים, או אפילו זה אומר שהוא גם מדבר עלייך בקול רם. זה חשוב. וכאן גם כדאי לבדוק אם הוא נותן לך הגדרה. הגדרה? מה זאת אומרת? תכירו, זו דנה. ידידה ממש טובה שלי. תכירו, זו דנה. פגשתי אותה ב... לפני... ב... תכירו, זו דנה. הריבאון שלי. באה לי ממש טוב אחרי השטות הזאת שעזבה אותי בשביל צחי. תכירו, זו דנה. דנה, תכירי. זה... הבאתי יין. גם אם את רק הבחורה שהוא יוצא איתה, הגדרה זה מאוד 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 חשוב. אם את סתם דנה, אז מה את בשבילו? מה הוא בשבילך? ואם אין לך הגדרה, כנראה שהיחסים שלכם ממש ממש שונים ממה שאת חושבת. טוב, אני ממש צריכה לשים לב לזה. האמת שאף פעם לא חשבתי על זה. טוב, אז עכשיו את יודעת כמה זה חשוב. וזהו. רגע, דבר אחד אחרון וחשוב. השאלה הקריטית. תבדקי עם עצמך, האם הוא נעלם בין פגישה לפגישה? לא, האמת שהוא ממש ממש חמוד. הוא מתקשר אליי כל יום. מצוין. זה סימן טוב. כי אם הוא מתקשר אליי פעם אחת באיזה 3-4 ימים, במיוחד אחרי ששכבתם, הוא פשוט שומר אותך... על אש כזאת קטנה. לא, לא, באמת, באמת שהוא מקסים. הוא ממש מתקשר אליי כל יום, כמעט כל יום, באמת, באמת. הוא ממש, באמת. טוב, טוב, אני מאמינה לך, פשוט מעכשיו. שימי לב לכל הסימנים האלה שדיברנו עליהם, כן? כל הסימנים? יש מצב שאת רושמת לי את זה? נו, אז מה דעתך? פשוט, לא? מתחת לוידאו הזה תוכלי להוריד טבלה מסודרת שהכנתי לך. טבלה של השאלות החשובות שאת צריכה לשאול את עצמך וההבדל הברור בין הגבר הרציני ללא רציני. בנוסף, אני מזמינה אתכן לכתוב לי מתחת לוידאו הזה את כל השאלות שעולות לך בראש על הראש הגברי ועל זוגיות. מעניין אותי לדעת מה את היית אומרת לדנה. אני מבטיחה לענות לכל אחת ואחת מכן. בוידאו הבא בסדרה את עומדת לגלות את 5 הטעויות שאת עושה כשאת מתאהבת בו, ואת בעצם גורמת לו לברוח אחרי 3 דייטים בלבד, ומה הוא בעצם מבין מההתנהגות שלך. את הוידאו הבא אני אשלח לך בעוד מספר ימים. עד אז, תשאירי לי את כל השאלות שלך למטה. ביי ביי. אוקיי, זה מפריע לי. אני מדברת לדף. רושקה? דף. יא! לזיסטוס, טיין. בבצח שולה או בגולגול? תגיד בגולגול. בלעדיה אני... חצי בן אדם, אני בעצם... נו, איך זה הולך? נו! שאתה לעשות. בפארק. בפארק. ראית?